זה למה בחיים שלכם אל תשנו עם הטלפון מתחת לכרית. אורל לוי, סוף המשפחה ותסרוקר. תכירו את איילה, נערה בת 14 שנהגה תמיד לישון עם הטלפון שלה מתחת לכרית, ואמא שלה לא אהבה את הרעיון. היא חשבה שהגלי קרינה שהטלפון מוציא עלולים לעשות לה מחלות מסוימות או לתגן לה את המוח. ואיילה לא אהבה את זה שאמא שלה כל הזמן מזהירה אותה, אז היא התווכחה איתה על זה המון. אז בסוף אמא שלה הניחה לזה, והמשיכה לישון עם הטלפון מתחת לכרית כרגיל, עד שיום אחד היא סיימה את הבית ספר, הייתה תשושה ממבחן גדול שעלה באותו יום, הלכה הביתה, אמרה לאמא שלה שאוהבת אותה, ועלתה לחדר לישון. אבל אז אתם לא מבינים מה קרה. חכו, הכל בחלק אחד. אל תשכחו לעקוב כאן, תחצו פה לפלוס, צרפו למשפחה לעוד מהתוכן הכי שווה ברשת. בואו נחזור לסרטון. כשאיילה עלתה לישון, היא חיברה את הטלפון למתן, זרקה אותו מתחת לכרית ונרדמה. שעתיים אחר כך אמא שלה שמעה מהמטבח למטה בום מטורף, וכשאמא שלה שמעה את הבום הזה, היא טסה לחדר של איילה לראות מה קרה. וכשהגיעה לחדר של איילה, היא ראתה את הגרוע מכל. הטלפון של איילה התפוצץ לה ממש מתחת לראש. מהר מאוד אמא של איילה הזמינה אמבולנס, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. הרופאים שהגיעו אמרו שכבר אין את מה להציל.